אחי, לא... שכחתי לשים שעון. דקה, אני יוצא. עידו, בוקר מה טוב. קורה? בוקר טוב. מה? בוקר טוב. תגיד לי, מה אתה רציני? מה אתה עושה? דקה אני מכין חביתה ואני מגיע. מה חווית עכשיו? כן, לא עבד לי השעון, 2 דקות, אני בא. מה זה לא עבד השעון? למה לא שמת אותו קודם? לא עבד לי, זה לא מתאים לי. שכחתי. לא מתאים. אז סע, מה אני אגיד לך, נו באמת? אני לא מאמין שאתה... בחיי. תודה רבה. כאן אני בודק משהו. מה יש לך, עידו, אחי? אנחנו באמצע משחק. לאן הוא הולך? כאן. לא מעניין אותי, אל תשחרר אותו לשבת. אתה לא חייב לשחרר אותו לשבת. היי. וואי, עידו. חכה שנייה, דוד, הבן שלי כאן. ילד שלי, מה העניינים? מה המצב? מה שלומך? איזה כיף לראות אותך. וואי, אתה לא מבין מה היה. לא, חכה שנייה, אני צריך לגמור פה לדבר. שנייה, שנייה, באמת? מתקלח ובא אליך. כן, דוד. מה? אז תגיד לו שלא. יש לו מחויבות קודם לדאוג לפלוגה. זה לא מעניין אותי. בוא'נה, אתה לא רגוע, בן אדם, כאילו. אתה בכלל לא מעריץ את הקבוצה הזאת. מה? אתה לא האוהד שלהם, מה אתה מתלהב? אתה יכול לשבת ככה ולא להתעצבן? לא יודע, סתם. לא נורמלי. אני אומר לך, זה בגלל הדשא הדפוק הזה. זה דשא מחליק, אני אומר לך ברצינות. צוחק עליי, נכון? לא, הם שינו את הסגנון של הדשא, ועכשיו כל השחקנים אומרים שהדשא מחליק. אתה לא ממש מבין בכדורגל, אה? איזה כיף אבל שביתר לא לקחו בסוף, אה? סוף סוף הפועל פתח תקווה עושים משהו באמת? הגיוני בפלייאוף הזה, אין לי מה להגיד. איזה כיף. גם דקה אני בודק משהו, בסדר? מה יש לך, אחי? אי אפשר לדבר איתך שנייה בלי דקה, שתהיה באמת דקה. בטלפון? מיץ תפוזים? למזוג לכם? למזוג לך מיץ טוב, תפוזים? איפה אבא? הוא אמר שהוא מתעכב קצת. מה מתעכב? מתעכב אנחנו קצת. מחכים לו כבר שעה. הוא כבר מגיע, הוא כבר יגיע. בסדר, הכל אני בסדר, אתקשר תרצה אליו. מיץ תפוזים? לא, אנחנו מחכים לו כבר שעה פשוט. הלו, הלו, מה, איפה אתה? אני בדרך. מה בדרך? אנחנו כבר שעה מחכים לך. אני בדרך, אני בצבא, במילואים, מלחמה. מה יהיה? פשוט תאכלו לבד. עידו, תניח לטלפון, קצת סבלנות. טוב, בסדר, ביי. יאללה, ביי. אידיוט. אהלן, אהלן. מה העניינים? בסדר, מה איתך? שלומך? בסדר, אתה נראה לי כועס. אני מחכה לך פה כבר כמה שעות טובות. אני אגיד לך מה, פשוט אני רואה משפחות אחרות ששרתות במילואים, ואצלם כן אפשר להחזיק את זה. אז מה אתה אומר בעצם? אני אומר שנראה לי שיותר נוח לך עם החברים בעזה, מאשר פה. אתה לא רואה אותי, אתה לא רואה אותי, אתה לא רואה אותי. אתה צועק עליי, אתה צועק עליי, אתה צועק עליי.
אתה אוהב אותי, אתה לא אוהב אותי, אתה לא אוהב אותי. אתה סתם אומר, אתה סתם אומר, אתה סתם אומר. אתה פוחד עליי, אתה פוחד עליי, אתה פוחד עליי. אני רוצה לבד, אני רוצה לבד, אני רוצה לבד. אין כאן אהבה, אלך למקום אחר. לא תראה אותי יותר. מחליף את הבגדים, זורק לפח. נולד חדש, אבא אהוב, הלב נשרף. חבר את הקו. אתה כל כך נכון, אתה כל כך נכון, אתה תמיד צודק. אני שונא אותך, אני שונא אותך, אני שונא. תחבק אותי, תחבק אותי, תחבק אותי. לא מאמין לך, לא מאמין לך, לא מאמין. אין כאן אהבה, אלך למקום אחר. לא תראה